אני נמצאת עם לילה מגירוב בבית הרוסי בתל אביב, בתערוכת היחיד שלה, ואנחנו נעשה סיור קצר, חלקי אמנם, ונשמע כמה הסברים על העבודות המקסימות שלה. לילה, העבודה כאן מאחורייך. כן, כל סדרת העבודות האלה בעצם זה לתת לנו תחושה שאנחנו עפים לחופש, שזה מאוד אקטואלי במיוחד בימים האלה. ואני אומרת, עיר זה משהו שבן אדם המציא, אנושות המציאה, ודווקא בעיר תמיד מתרחש מרד. ועיר זה המקום שממנו תמיד ממריאים לחופש. כי בעיר אנשים הם לא רגועים, אין מה לעשות. אם זה תל אביב, אם זה פריז, אם זה סן פרנסיסקו, תמיד הכל מתרחש בעיר. כאן מאחורייך ישנה עיר שראשה בשמיים. כן. ספרי לנו קצת על העבודה המיוחדת הזאת. העבודה הזו, היא צריכה להראות לנו שיש לנו בכל זאת שורשים שמחזיקים אותנו, ולמרות הכל אפשר להשתחרר מהשורשים האלה. יש פה, בעבודה הזו יש משהו כמו 5 סוגים של חולות כאלה ואחרים, יש לבה וולקנית, יש רשת מיוחדת מסניליה, ולמרות הכל, למרות כל החומריות הכבדה, העבודה כלילה ויכולים להמריא לחופש. כן. וכאן יש כמה עבודות עם מכונות עפות. מכונות תעופה, שזה מכונה של אחים רייט, זה מכונת דווינצ'י, מכונה שאני המצאתי, אבל היא מאוד מזכירה את דווינצ'י, כי יש לו כמה יצירות עם כנפיים. וכדי לתת את התחושה שבכל זאת אנחנו עפים אל החופש, משתחררים, בגלל זה כל הדגלים האלה. כי אמרתי, אם אני נותנת כאן תחושה של עיר כזו או אחרת, ומכונה של אחים רייט או דווינצ'י מעל, אז אין את התחושה הזו שדווקא מהעיר הזו ממריאים אל החופש. וככה יש תחושה של תנועה, ושבעיר הזו התרחש איזשהו מרד, והנה משתחררים, עפים, נהנים מהחיים. כלומר, למעשה, בתקופה האחרונה, הצבא לחופש, השינויים שהיו לנו, הביאו אותך למקבץ הנוכחי. כן, זה שינוי פרדיגמות, מה שנקרא, ועבודות האלה הן מתקופת הקורונה, מתקופת הסגרים, שאני ישבתי, כשחזרתי מפריז, עוד לא היו חיסונים, אז כל פעם הייתי צריכה שבועיים לשבת בסגר, בבית שלי, שהפך לאטליה, לעבודות האלה. אז זה גם סימבולי מאוד שיש תערוכה כזו אחרי שנתיים של תחילת הקורונה, לעוף אל החופש. זה עוד לא סוף של פנדמיה הזאת, אבל לפחות אפשר לעשות משהו ביניים בתל אביב, להמריא לחופש, לעוף אל החופש. בעיניי זו הדרך הטובה ביותר לעוף אל החופש. כן. אין, לא מכירה דרכים טובות יותר. אז כן. תודה ללילה. תודה לך.